רגע, למה את יפה, גילה? אני מאוד יפה, כן. ואני אוכלת את הפירה שאת אומרת שאת אני קמצונית, ועכשיו אני מזמין את הפירה, והוא קיבל את הנקניקי. רגע, רגע, מה? עכשיו אני אוכלת פירה. מה, עוד עוד? שעה היא מדברת על פירה, אבל היא עוד לא יכולה להזמין. כמה עולה פירה? 10 שקל. שעה היא מדברת על פירה. תראו מה זה כסף מקלל. היא לא יכולה לאפשר לעצמה כסף מקלל. יש לך כסף מקלל בבית, בבנק. אז למה את בוכה שעה על פירה? רגע, אם הם לא באים המצרים, איפה הם? מה הם? הם לא באים המצרים, רואים, מה אתם מצלבר אותי, מה זה? קחי, תחזיקי. אבל אל תחזיקי, למה את שם היד שם? אז איפה, למטה? רגע. נו, נו, מה יש לך? את כוסמת. תחזיקי, אל תיגי. ככה? רואה אותי? כן. אבל למה את היד ככה? למה ככה? למה אי אפשר להחזיק ככה? למה אי אפשר להחזיק ככה? שלא ייפול. למה? למה כל כך הרבה פרימיטיביות במכה? די, אל תתעצבני, רואים שאת עצבנית. כי את עושה אותי עצבנית מהקנאות שלה. כנסי לראש טוב. מה את מחזיקה עקום? תחזיקי ישר, יפי. נו, יאללה. היא עקום, ישר. ישר, רואים אותך נהדר, מה את רוצה? היא הפרימיטיבי. פרופיל פנטסטי יש לך. פרימיטיבי. מי שמדבר יותר פרימיטיבי. פריפר פרונסטווה? פריפר פרונסט. האיטליאנו. תהדה גולס. איטליאנו, תפרלטו איטליאנו. פריפר פרונסט. Oui. Tu es dégueulasse. Je mange ce que je gueulasse. Oui. Mandy Macron. Mandy Macron. Macron. Tu as travaillé au Pigalle. Ah oui, à Pigalle ou à Boulon. Bois de Boulon. Ah oui. Ah, tu as travaillé au Bois de Boulon. C'est comme une mishbat. Ah, je vous zoute à Boulon. Après, je suis parti à Paris. Et le restement de police, elle me donnait 3 jour comme toi pas chalos pas même comme tu viens un jour vous êtes la le bétoir à la prison à la prison et qu'est-ce que j'ai fait j'ai fait Berberland de Orly. Ah, c'est très bien. Ah oui, tu es parti. Tu connais de Orly? Oui, je connais. Okay. Alors tu étais un bel fruit de Paris. Attila Goldstein, Bois de Boulogne. C'est pas possible. Gamiruti. זהו, כך. נו, מותק. פניאנטה, תוסה אונה פוטנה. היא עושה אונה פוטנה דה טורינו. אה, זה טורינטה. דה טורינטה, סי. זה נעתה טורינו. סי. פרופי אונה קוזה קומטה, ובנו ביזוניו הטורינו. את הייתי טורינו, ננסי? תו תה פורינו, תואה? תו תה טורינו? תו רגרדה טורינו? אלה בל, אלה בל טורינו? הוא תות לאיטלי, אלה בל. לבל, בסקה... מרסי גילה גולשטיין. רגע, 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 תיב. מה רגע, רגע, מה? קפה. הנה הקפה. עוד מעט תבקש מים חמים ותעשה מכוס אחד שתי כוסות קפה.